שלום לכולם, ערב שבת בשלח, ערב שבת שירה. שבת שירה תמיד לפני ט"ו בשבט, ביום ראשון בערב אנחנו חוגגים ט"ו בשבט, חגה של ארץ ישראל. שבת שיש לה שם מיוחד, שבת שירה, הרב צבי יהודה היה עומד על כך שזה משהו מיוחד בשבת הזאת. שבת שירה, אנחנו אומרים, אז ישיר משה ובני ישראל. לא אז שר, אלא אז ישיר. ישיר לעתיד, ישיר זה תכונת נפש. יש אנשים שהם שרים. יש גם אנשים שהם לא שרים. יש אנשים שחיים את השגרה, את האפרוריות, את היום-יום, והם לא מתרוממים לשירה. אבל יש מי, וכך יהודי צריך להיות, שהוא מתרומם אל השירה. אז ישיר, כל יהודי ישיר. חז"ל אומרים על הפסוק, בניהו בן איש יהוידע. בניהו בן יהוידע, בן איש חי רב פעלים מקבציאל. שואלים חז"ל, מה זאת אומרת איש חי רב פעלים? וכי יש אדם חי ויש אדם לא חי? כל אדם חי. אומרים חז"ל, לא. רשע, גם שהוא חי, דומה למת. וצדיקים הם נקראים חיים. מה הם צדיקים? אומרים חז"ל, צדיק הוא רואה חמה זורחת. הוא מברך. רשע רואה חמה זורחת ולא מברך. מעניין, אין ברכה על ראיית השמש. אבל חז"ל לא מתכוונים לברכה שכתובה בשולחן ערוך. חז"ל מתכוונים לאיזה מין אישיות של אז ישיר. אדם שהוא של שירה, אדם שהוא כל דבר אצלו מתחבר, ההתחדשות והפריחה וההתחדשות והקורות שלו והחיים שלו והילדים שלו והמשפחה שלו, כל דבר שקורה לו מתחבר אצלו להודעה לקדוש ברוך הוא, מתחבר אצלו לשירה, הוא אישיות של אז ישיר. הוא צדיקים נקראים חיים, הוא חי. שבת שעברה קראנו בתורה את המצווה הראשונה שנצטוו ישראל. המצווה הראשונה שנצטוו כציווי קולקטיבי, כציווי כללי. החודש הזה לכם ראש חודשים. מהו מצוות החודש הזה לכם ראש חודשים? החודש הזה תתחדשו, תתחדשו, תרגישו את ההתחדשות, תראו את ההתחדשות, את ההתחדשות תחברו אותה לבונו של עולם. אדם שהוא מתחדש, אדם שחי את ההתחדשות, אין בית מדרש בלא חידוש. אז הוא אדם שהוא שר, שהוא מחבר את הכל, את כל מה שקורה לו, את כל מה שהוא רואה, את הטוב שהוא רואה, מחבר את זה לקדוש ברוך הוא. ערב שבת שירה, שנזכה כולנו לשירה, לשירה מתמדת, שהשגרה תהיה שירה. ערב ט"ו בשבט, מכנף הארץ, זמירות שמענו, הארץ שרה, אנחנו חיים בדור כזה, רואים את שבחה של ארץ ישראל, רואים את יופייה של ארץ ישראל, רואים את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, כל זה מתחבר לשירה גדולה. שבת שלום, שבת שירה, שלום.